הוא אלוף עולם בלייצר ספינים. מה זה בשבילו עוד סיפור בדים מתוזמר? הוא רוצה אותנו שועטים כמו עדר כל הזמן אחרי הסיפור הבא. ככה דעתנו לא קולטת שהדברים שזיעזעו אתמול יהפכו מחר שגרה. אז בתוך ההמולה אני מצאתי לי פינה. לעצור את הקרקס המעופף של כבוד ראש המכשלה. למה? מי שנובר כמוני בדוח המבקר על התקופה שבה הנתניהו היה שר אוצר, וקורא או רואה את התחקירים של דרוקר בנושא, מגיע למסקנה בלתי נמנעת, שהנתניהו מאוד מאוד אוהבים פאר והדר ופינוקים, ושהם לא ערים לקו שמפריד בין הפרטי לציבורי, ובין מה שמותר וראוי ומה אסור ובזוי לעשות על חשבון המדינה. המבקר אז מצא חשד לפלילים, שזה לשון נקייה לגיליתי מעשים פליליים, והיועץ המשפחתי הראשון, ויינשטיין, תיאטה את הלכלוך מתחת לשטיח. אותו יועץ משפחתי ראשון גם סגר ככה, בלי שנשים לב, עבירות פליליות מובהקות, פרשת המדי, שכל אחד אחר היה כמו גדול עומד על זה לדין. ולמה אני מספר לכם את זה? כי מפרשת המדי והאיסור לקבל מתנות, אנחנו לומדים שהנתניהו לא הפנימו את המסר. אחרת מה זה תיק אלף? וגם שלחפור בפרטים של הקרקס המעופף, בסבירות מאוד מאוד גבוהה, יציף מעשים לא קשרים. עליי הספינים שלו עושים מעט רושם. אני יודע שכמו שאל קפונה נפל על מיסים, ראש המכשלה הזה בסופו של דבר ייפול על עבירות טוהר המידות. ונכון שיש לו צוות הגנה משובח, התובע מסנגר ומורח, הפרקליט מתקשה להחליט, אבל ככל שמתגברים הסעיפים, היכולת שלהם לחמוק קשה יותר. ואני משוכנע שבתוך הפרטים של הקרקס המעופף, ימצאו סעיפים רבים שראויים להרשעה. אז אני צריך מכם שלרגע תניחו בצד את השגעת הרגעית, ותבינו שמהלכים עיקשים, ארוכי טווח, ממוקדים, הם בסופו של דבר הדברים היחידים שעובדים. ותרתמו לרגע, לא כואב, למאמץ לחשוף את הפרטים על טיסות פמליית ראש הממשלה לאורך 5 שנים, מ-2013 עד 2017. הגשתי בקשת חופש מידע בינואר והם לא עונים. אני צריך להגיש עתירה למחוזי בירושלים וזה עולה 20,000 שקלים. התחלנו מימון המונים ואני מבקש מכל אחד ואחת שקוראים את זה לעצור לרגע ולעשות מעשה. לא לפתור את עצמך בלייק או בלב או אפילו שיתוף שזה סבבה ותודה, אבל לפני, כי אם לא נגיע לסכום המלא לא נקבל כלום. והבקשה למידע כאילו לא הוגשה לעולם. להיכנס ללינק בבקשה ולתמוך שם ב-50 שקל ומעלה, זה לוקח 2 דקות ואני אעשה את שאר העבודה. תודה.